של מיסיונרים שוחרי שלום החליטו לבקר בארץ, זה חלום. גברים, נשים, צעירים וזקנים, ספרים וצלבים אל הכותל הולכים. לעזרת הנשים נכנסו הבנות, ולפתע אחת מתחילה לבכות. חברותיה חשבו שהיא ממש מתרגשת, אחי בוכה ובוכה לא עוצרת. סכר אדיר נשבר לה בפנים, והדמעות יורדות ושוטפות את הפנים. היא בעצמה לא הבינה מה קרה, לעצור את הבכי היא לא יכולה. בוכה מתייפחת מנסה להירגע, מגע של אש בליבה נגע. הקבוצה התפזרה ויצאה לדרכה, האישה רועדת עמדה במבוכה. נקודה שלא מבצבצת סבתה על פניה ניכרת, חווייתה מחפשת, חופרת אלבומי תמונות, מקשה ושואלת אלפי שאלות. הסבתא שוטפת כלים, מחפשת מכל שאלה על הקירות מטפסת. בסוף פניה החבירו כסיד, ופתחה את הפה, היה הרבה מה להגיד. היא הייתה ילדה בתקופת השואה, והנאצים רצחו את כל משפחתה. היא סבלה איסורים שאין לתאר, איש לעולם לא יוכל לשער. ומתוך הפחד והצער העצום, חרדה נוראית שלא יחזור לא יקום. נשבעה לעצמה שבועה נוראית שלא תגלה את זהותה האמיתית. אך בסוף התפרצה האמת לאור, את אור הנשמה אי אפשר לעצור. זעקה פנימית של נשמה שבויה צועקת עכשיו, אני יהודיה. נקודה של אור מבצבצת שנים, כל אחד